היא אוהבת להיות מוקפת בסביבה של מלומדים, מחכה בציפייה שישאלו אותה מה איתה. היא אוהבת להרגיש כוכבת, קונה ביום שישי 2 עיתונים, מעיינת בשתיקה במקומות שלה, אולי תבחין בשמה. טה-נה-נה-נה, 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 טה-נה-נה-נה. היא שוכבת לבד בחדר, תולה עיניה באוויר, מצפה לו בשתיקה שרק ישאל אותה מה קרה. היא אוהבת להיות נאהבת, ולא אכפת לה השכנים, מתרפקת בלחישה, שואלת איך היה נפלא. היא אוהבת אותי, היא אוהבת ואני אוהב אותה, כן אני אוהב אותה. תודה רבה לכם. אני רוצה לקרוא לאחד גושי